שמעת את החדשות. תקשיב מה תעשה. תעצרו לרגע הכל. אני מבקש שתקשיבו לי רגע, ואני מבטיח לעשות סדר. חשוב להבין שצפוי לנו אירוע בעוצמה שעוד לא חווינו, וזה עשוי לדרוש מאיתנו גם שהייה לאורך זמן במרחבים המוגנים. לכן חשוב שתכירו ותבחרו את המרחב המוגן המיטבי עבורכם. במרחב הפרטי, אם יש לכם ממ"ד, זהו אמצעי המיגון הטוב ביותר. אם אין לכם ממ"ד ויש בבניין מקלט משותף, אז זה המרחב הכי מוגן עבורכם. אם אין ממ"ד ואין מקלט משותף, במרחב הציבורי יש מגוון מרחבים מוגנים העומדים לרשותכם. מקלטים ציבוריים, מוסדות חינוך ומחסים ציבוריים שאושרו על ידי פיקוד העורף. לפני שתבחרו במרחב הציבורי ולפני שתגיעו אליו, יש להתעדכן דרך הרשות המקומית שלכם. אם אין בקרבתכם מרחב מוגן במרחב הציבורי, ניצאו מקום טוב באמצע, בחדר המדרגות או בחלל פנימי במרחב הפרטי שלכם. אפשר פשוט לרדת לחניון בבניין? הוא תת-קרקעי. ממש לא. ירידה לחניון שלא אושר כמרחב מוגן על ידי פיקוד העורף מסכנת את חייכם. אוקיי, הבנתי. יש עוד משהו שאנחנו צריכים לעשות? זה מה שהכי חשוב עכשיו, שתהיו הכי מוגנים שיש.